בהבנה הפשוטה של ההפטרה, שמדברת על זה שיש פה הרבה בעיות של, הרבה בעיות מוסריות, והשואפים עפר ארץ בראש דנים, בדרך כלל אבים יתומו, והבגדים חבולים יתרו אצל כל מזבח, את הכסף שלנו כשוחד, או כל מיני דברים כאלה, משתמשים איתו לדברים, לכל מיני דברים, והנביא לא מוכן לקבל את זה. ואנוכי העליתי אתכם ארץ מצרים, והולך אתכם במדבר 40 שנה לרשת את ארץ האמורי, והקים מבניכם לנביאים, ומבניכם לנזירים, אף אין זאת, בני ישראל נאום אדוני, אני דאגתי שיהיה לכם נביאים, מה אתם עשיתם? ותשקו את הנזירים יין, נזיר אסור להשתות יין, לא, בוא נשמע, כוסית קטנה, הכל בסדר. והנביאים ציוויתם לאמור, לא תדברו, אתם אומרים לנביאים, אז בואו, אל תביאו נבואה. ואז הקדוש ברוך הוא בא ואומר, מה פתאום, אני לא אוותר לכם, והרבה מאוד דברים קשים, כדי באמת את אשר יהיה השם יוכיח. אבל לפני שנחזור לדבר בעצם על הפשט של ההפטרה, נחזור ממש הרבה דיבור שמי זה הצדיק הזה, אנחנו אומרים בפשט, זה מי שצודק בדין, אבל אפשר לשחד את את השופט בעבור נעליי. אז הצדיק הזה, חז"ל מפרשים, שזה לא סתם צדיק, זה יוסף הצדיק. ויש מדרש ככה ידוע, אבל תמיד צריך להתחתק ממנו מחדש בפרשה הזאת. פעם אחת היה יושב ועוסק בתורה, קיסר שביקש לתרגם את כל התורה ליוונית, הוא מצא כתוב ובונה משולחנו בוט יומת, וזימן חכמי ישראל, 10 מהם, והלך בתוך הבית כולו בנעליים, ודלקם בכתלים, ככה עשה את תצוגת נעליים על הקירות. אמר להם, בשביל אחרי יוסף שמכרו את יוסף, הכתיב וימכרו את יוסף, וכתיב על מכתב בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. מי זה הצדיק ואביון הזה? זה יוסף הצדיק שמכרו אותו, מה קיבלו מתמורתו? נעליים. ולכן תח אותו רשע את הבית במנהלים, כדי שיכירו באיזה דבר מכרו את יוסף, שנאמר בעבור נעליים ודמי נעליים. זאת אומרת, לא רק שמוכרים אח, אלא בדבר שהוא לא כל כך יקר. כיוון שראו אחרי יוסף, אמרו לאותם הישמעאלים, החזירו לנו הבגד הזה, שלא מכרנו לכם אל הירוק. תשמע, מכרנו לכם אותו, אבל בלי בגדים. אתם לקחתם גם את הבגדים, איך אומרים את זה, כמו אתה מגיע לקופה, אז אומרים לך, תשמע, זה לא כלול. אבל אתם מבצע, לא הסתכלתם, באותיות הקטנות. מכרנו אותו ערום, לא עם בגדים. ואמרו לישמעאלים, לא נחזיר לכם, עד שהוסיפו להם עוד 4 זוגות מנעלים. אמרו, תשמע, כמו את הבגד, אז תוסיפו עוד מנעלים בשביל לקיים את המכירה. וזה מדרש מאוד מאוד קשה, שבעצם בא ומתאר בצורה מאוד מאוד קשה את היכולת למכור אח, אבל בעבור נעליים ודברים כאלה, וזה צריך להביא אותנו למוסר גדול. כן? המדרש שם אומר שבעצם הסרט המחיר המחות, יש אמירה שם מאוד קשה במדרש שאומרת, אם אחרי יוסף מכרו את יוסף, אנחנו מה עשינו? אחרי יוסף, תסגור איתם תסגור את העניין, מה זה קשור אלינו? ואין לנו מה לעשות. עם ישראל הוא כולו קשור. הוא קשור גם לאורך, זאת אומרת, גם בתוך הדור, אנחנו כנשמה אחת, וגם אבות אבותינו, ויש קשר בין מה שעשו אבותינו לבינינו. יש קשר, כמובן, בקדושה, בכל הדברים הנפלאים שאנחנו זכינו לקבל מהאבות ומהשבטים, האבות שהיו מרכבה לשכינה, כל מה, זכות מסירות הנפש שקיבלנו מיצחק אבינו, זה זכויות שקיבלנו מהאבות. אבל צריך לדעת שגם עם זה, כמו שקיבלנו את היתרונות מהאבות, מאבות האומה, ככה גם יש, אנחנו צריכים לתקן גם את הכשלים. ומה הקשר הכי משמעותי שהיה? שזה על מכרם צדיק, כן? על 3 פשעי ישראל על 4 לא שיבנו. על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. זאת אומרת, המוכנות לוותר על אחים, על חברים, בשביל דברים קטנים ופעוטים. וצריך לדעת שאחים לא מוכרים, לא יעזור כלום. איך שלא יהיה, תמיד אנחנו צריכים לדאוג לא למכור אחים. זאת אומרת, גם מישהו שאתה ממש לא מסכים איתו, ויש לך הרבה מאוד סיבות למה להגיד ש,
הוא לא אח, הוא לא יהודי בכלל. מה פתאום? יש דברים שאנחנו לא עושים, וזה החוסר האחדות הזה שיהיה בין האחים ובין יוסף, זה דבר שעודף אותנו עד היום, ושאנחנו צריכים לתקן אותו, להיות מסוגלים לא להסכים, אבל תמיד תמיד להמשיך לאהוב, ולא שחוסר ההסכמה יקרום לנו להיות מוכנים למכור אפילו חלילה בעבור נעליים. ולכן ההפטרה פותחת שהאבון לכאורה הכי גבוה יותר מהעבירות החמורים ביותר זה חוסר האחדות. אז זה נקודה אחת חשובה שאנחנו לומדים מההפטרה. אבל אם נחזור, וזה מה שעושים את הקשר בנקודה הזאת, אבל אם נחזור לכאורה לפשט של ההפטרה, שהפשט של ההפטרה מדבר בעצם על עבירות מוסריות שעושים ושהקדוש ברוך הוא לא מוכן לוותר עליהן, ודווקא עם ישראל הוא צריך להיות בעצם בדרגה המוסרית הכי הכי גבוהה. מה יעזור לנו? מה הבעיה של שוחד, שזה בעצם פה הבעיה המרכזית, שמוכרים את הצדיק בעבור נעליים? הכל, את הכל אפשר לפתור תמורת ככה איזשהו בצע כסף. יש מי שאמר פעם שאם יש קשרים לא צריך פרוטקציות, מכירים, או מכיר מפה או משם, וככה הוא מקורב, כן? מקורבים. אז לא משנה אם הצדיק איתך או לא איתך, כל השאלה כמה אתה מקורב ואם אתה מקורב לאנשים הנכונים. איך לא ליפול בנקודה הזאת? כי זו נקודה שהיא לא פשוטה, שזה נקודה מוסרית, הנקודה הזאת של לעשות את הדברים בצורה ישרה ולא לנצל כוח או כסף בשביל להוות משפט. אז בשביל זה צריך את האמונה הגדולה שדברים בחיים לא קורים סתם, ובעצם כל דבר שאתה תעשה בסופו של יום הקדוש ברוך הוא משגיח ומנהל את העניינים. כשאדם עושה שם ככה קומבינות כאלה שהוא חושב שאף אחד לא רואה, זה בגלל שיש פה איזשהו חוסר אמונה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים. וצריך לדעת שכמו שכל תופעה בטבע יש סיבה למה היא קורית והיא לא קורית סתם, ולכן תדע לך שהקדוש ברוך הוא נמצא ומשגיח, ולכן בעצם לא כדאי, לא משתלם לעשות את כל הדברים האלה, וזה בעצם הסוף של ההפטרה. הירחוש, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, רק אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, על כן, לפקוד עליכם את כל אמונותיכם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, מאמין בנו, ולכן הוא לא יוותר לנו. איך יודעים שהקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים? כי כל דבר בטבע לא קורה סתם. הירחוש שניים יחדיו בלתי נועדו, שני אנשים הולכים, במקרה פגש, מה זה במקרה? כנראה שקבעתם להתפגש וללכת. הישאר לגיירה ביער וטרף אין לו, אם אריה שואג, אז החיות מפחדות, ואחרי זה הוא טורף אותם. הטיפול ציפור על פח הארץ הוא מוקש אלה. אם ציפור נפלה על פח הארץ, כנראה שמה שהיה לה מוקש, אם לא, היא לא הייתה נופלת. היעלה פח מן האדמה ולקוד לא ילקוד, אם יש פח שעולה, כנראה שהוא ילקוד. זאת אומרת, כל דבר נסיבתי כמו במציאות. אם יתקע שופר בעיר, לעם לא הכרענו, התוקע בשופר, התפקיד שלו זה כמו הזקות של צבע אדום. לא ייתכן שיהיה הזקת צבע אדום, אנשים לא ירוצו למקלט. ברגע שיש הזקת צבע אדום, כולם רצים מעל המקלט. ברגע שנתקע שופר בעיר, הכוונה שמי שרואה שהאויב עומד להגיע או תוקע בשופר, אז אנשים, כל אחד הולך לעל העמדה שלו. אם תהיה רעה בעיר, ואדוני לא עשה, אם יש רעה בעיר, בטוח, מי מנהל את העניין הזה, זה הקדוש ברוך הוא. ולכן, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא בעצם מנהל את כל המציאות. ותדע לך שאם אתה תמכור צדיק בעבור נעליים ותתה את המשפט, הקדוש ברוך הוא יהיה שם בסופו של דבר כדי להוציא את הצדק לאור, והקדוש ברוך הוא לא יוותר על הפשעים המוסריים. אם על שלושת העבירות, כביכול, על שלושה פשעי ישראל, אפשר עוד היה, על ארבעה לא השיבנו. ברגע שמגיעים לנקודה הזאת של מוכרים צדיק ואביון בעבור נעליים, בעצם שאנשים משתמשים בכוח שלהם, או בממות שלהם, או בשררה שלהם, בשביל לעשות מה שנקרא שחיתות שלטונית, על זה אומר הקדוש ברוך הוא, אני שהוצאתי אתכם ממצרים, מכל משפחות האדמה, ומשגיח עליכם, אני לא אהיה מוכן להתנהגויות האלה, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים, כי לא יעשה אדוני דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים, אריה שאג מי לא יירא, אדוני אלוהים דיבר,
מי לא ינבא, זאת אומרת, כמו שהקדוש ברוך הוא, כמו שכשאריה שואג, אז אין מי שלא יפחד, אותו דבר, אם הקדוש ברוך הוא מדבר, הנביאים ידברו ויגידו את הנבואה, ואם לצערנו לא נשמע, אז הקדוש ברוך הוא יצטרך להעניש. זאת אומרת, יש פה קריאה מוסרית מאוד מאוד חזקה בהפטרה שלנו, שהקדוש ברוך הוא בא ואומר, שעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יודע אותנו ואלה אותנו, אחד שמתנהג בצורה מושחתת ולא מוסרית, כמו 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 שאר האומות. אז יש פה כמה נקודות מוסריות חשובות. יש את הנקודה, כעמידה שהצדיק, זה יוסף הצדיק, הקדוש ברוך הוא משגיח על המציאות, ולכן לא כדאי להיות, לא רק שזה אסור, גם זה לא כדאי להיות לא מוסרי ולקחת שוחד ולתת שוחד, כי בסופו של דבר, כמו שאין שום דבר במציאות שקורה בעצמו, הקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים, והוא יפקוד המוטל, הוא לא יוותר עד שאנחנו לא נהפוך להיות מוסרים כמו ש...